עשו דברים כל כך מתקדמים וכל כך מעניינים בנושא הזה. אני יכול להגיד על מערכת און-טיים שגם אותי הפתיע, וישבתי עם גבי אז שעות, שרון היה האופטימי היחיד, ואנחנו שנינו, גם אני קצת, וגבי אמרה לי, זה לא יעבוד בחיים, לא יהיו 1,000 איבנטים ועל CPU אחד, או 10,000 היה שם משחק, אז באמת... היינו 64 בשביל זה. מה? לא בשביל זה. שלא נתבלבל, אני אזכיר לך, אני לא יודע להגיד פה, אבל אם אתה רוצה דוד, אנחנו נפתח את זה עכשיו. הוא יודע פתאום... הוא יודע בדיוק, אה? אני יודע בדיוק כמה, אתה יודע שאני יודע. אבל באמת שזה היה אתגר מעניין, ואני חושב שזה היה באמת לקחת את המקום לאקסטרים שלו. הפרויקט הזה של התראות עלה לאוויר 6 חודשים אחרי שהוא התחיל, בחלק הראשון. הוא היה מדהים ועושה דברים מצוינים, ממנו המשיכו ה-ESB וכל מה שקשור בזה הלאה. אני חושב שזה כיף שיש פרטנרית כזאת, שאפשר לנסוע איתה קדימה ולרוץ ולעשות דברים. וזה זכה להכרה לא רק פה. זאת אומרת, אתם יודעים, אבל יש איזה כנס בלאס וגאס, ואנחנו רוצים שתציגו שם. זאת אומרת, יש הכרה מאוד גדולה בפעילות שנעשתה פה, והובילה, וזה כיף גדול. ולך גבי, תודה על מה שהיה, ובעיקר על ההמשך, שיהיה לך כיף, ושתהני כמו שנהנית עד עכשיו, כי אני יודע שנהנית. מי שנשאר פה עד 8 בערב, הוא כנראה נהנה מהעניין הזה. ככה זה. לא, נהנה גם לקטר, אבל נהנה גם משהו. בסדר, אז תודה רבה, ובשביל לכולנו כיף. טוב, אז כמו שאנחנו מכירים את עצמנו, אנשי הנדסת תוכנה, אנחנו אנשי עשייה, אז אני לא הרבה במילים, ובואו נראה מה עשינו פה בכל שעות הפנאי שלנו. מאיפה יש לכם? מישהו אמר את 8 בערב ונשארת. רגע, לפני כן, אחרי 8. יאקי יספר ישיר לנו שיר פרידה. האחרונים ששמו אותי שם נמצאים מאוד במרכז דרומית ולא סמסון. מירב אמרה שאנחנו לא מרבים במילים, אז רק כדי לסתור אותה אני עכשיו הרבה במילים. אני אגיד כמה מילים בשמי ובשם כל המחלקה, ובחרוזים, כמו שאני רואה. גבי, בשנת 98, במילניום הקודם, אי שם בין אפריל לתמוז, גבי נחתה בשדה התשתיות והעניינים התחילו לזוז. ומכאן ואילך, בתצוגה מתמשכת של דרייב וכישרון, בישיבות מרתוניות לתוך הלילה וגם סביב השעון, במופע וירטואוזי של גמישות מחשבה וסיכון מחושב מהרגע הראשון, ללא הפוגה ובקצב אחיד מאז ועד עכשיו. מתשתיות מבוססות באץ' קבצים ורוטינות, מצווה גבי את החטיבה בחזית הטכנולוגיות. ובחדרה העשן, בכל משכנע, מאתגר או רועם, בהיגיון חד קטר ובעזרת החברים וגם ביניהם, התגבשו רעיונות, כיוונים, לוחות הזמנים והתשומות, והצוותים יצאו דחופים אל הדרך בעת יינתן האות. והחזון שנראה מדהים, אך רחוק מעבר לאופק, מומש בכוחות אחרונים למלוא הרוחב ועומק. כי גבי, שילוב מדהים שגישה מנהלת ולביאה, מפיקה מכל אחד את המרב וכל דבר רע. מצוינות וחתירה עקבית ליעד הם לגבי ערך, לקח ושיעור אותם כולנו ניקח להמשך דרך. ובפן האישי, החברות ותחושת השיתוף שבצוות הם פינה יפה של גבי שלא לכולם מוכרת. והעיקר, לגבי יש מטרה וכוחות, והדרך מתשתיות ואילך תוביל אותה מעלה, לנו זה ברור, ולשאר עוד יוכח. ואת הדגל תציב בראש ההר הרבה לפני כולם, לתפארת בנק הפועלים שאצלה תמיד בראש הסולם. גבי, בשם הנדסת תוכנה, אנו מושיטים לך יד ופרח. בשם הנדסת תוכנה אנו מושיטים לך יד ופרח. אומרים תודה ומאחלים הצלחה מכל מי שכאן נוכח. כי לנו ולך זה חשוב, אך לבנק זה הכרח. עכשיו באמת החלק האומנותי, בואו נראה.
הראשונה שלי. כן? אני בהלם. באמת נשארתי בלי מילים, לא יודעת, לא ככה דמיינתי לי. לא חשבתי גם שאתם כל כך לא מכירים אותי, מה? באמת, נראה כאילו 10 שנים לא עשו כלום. אתם לא יודעים בכלל מי אני. אני הכנתי כמה מילים שאני אקריא אותם, גם לא חשבתי שאני אתרגש בצורה כזו עכשיו. אני באמת מאוד מאוד מתרגשת.